your gaming bill. שלום לכם חברים וחברות וברוכים הבאים לעוד סרטון, והיום אני אספר לכם קצת על Medal of Honor Warfighter, שדרך אגב אם תסתכלו טוב טוב נמצא עכשיו אצלי ב-40% בהורדה. אנחנו כבר מורידים אותו, כל מי שקנה אותו כבר יכול להוריד אותו, עוד לא לשחק כמובן, אבל אתם יודעים, עוד שבוע הכל יהיה פתוח, יום שישי הבא כבר אני מאמין שהקומנטרי הראשון של המשחק יעלה. וככה רציתי להסביר לכם, יש כבר כמה דברים שבעצם פתחו ואפשר כבר לראות, אפשר כבר לדעת, ככה שאני בטוח שכולכם מתעניינים במה קורה מבחינת הבטלוג בכל המושג הזה. אז ככה, נתחיל מה שאנחנו מכירים גם מבטלפילד, שזה בעצם כל האזור הזה, כמו שאתם רואים, אותה חגיגה, כל אותו דבר, חוץ מפה מופיע בעצם הדגל של המדינה שלכם, שכמובן כל הקטע במשחק לפי דעתי מבחינתי ומבחינתכם צריך להיות, שאנחנו צריכים לשים את ישראל בטופ 10, עוד מעט תבינו למה אני מדבר. בעיקרון, אני ממש אהבתי את החלק הזה במשחק, שכל אחד בעצם מייצג את המדינה שלו, ובאמת המדינות הכי טובות נמצאות בטופ, ואני מאמין שישראל יכולה להיות בטופ 10, לא ביותר מדי עבודה קשה, כי אני יודע שהשחקנים הישראלים בעיקרון הם הכי טובים בעולם, אולי חוץ מהאמריקאים והרוסים שהם חרשנים טילים והשוודים, אבל אני מאמין שאנחנו נוכל להגיע לטופ 10, ועוד מעט תראו בדיוק למה אני מתכוון, אבל נמשיך בעיקרון. כל זה מוכר לכם, הדרגות, שישה קלאסים, כמו שאתם רואים עליהם נדבר עוד מעט, יש פה כל הנשקים, יש פה את הזה שלכם, אתם יודעים, הכל רגיל פה. כנ"ל לגבי פה, אתם יודעים, כל הסטטים הכלליים, ככה באופן מופשט נקרא לזה. עכשיו פה הקלאסים. ככה, יש לכם את הסנייפר, שזה בעצם הריקון של באטלפילד. שוב פעם, רובץ אלפים, כל הדברים המוכרים שאתם יודעים ואוהבים. כמובן שבמשחק הזה אני מאמין שזה יותר בסגנון של אגרסיב ריקון, כמו אולי בקלוז קורטרס של באטלפילד, ואולי מישהו מכם שחק Call of Duty, אז גם שם זה בערך אותו סגנון משחק עם סנייפר. הסולטר, מה שאתם מכירים באטלפילד 3, רובים כמו M16A3, M4A1, כל מיני קומבינות כאלה. Demolitions זה בעצם בחור עם נשק כבד שנייה, שולחים לי פה הודעה. עבדתי אמא שלי בחופש, אז 115 שקל לא יהיה לו בעלה להביא לי. בוא נענה לו. הייתי בשוק, לא תכננתי את זה, אבל זה לא סמייל. היי, עשיתי לו סמיילי, לא טוב. נמשיך. מקווה שהוא אוקיי. פאק. טוב. אז נמשיך. סנייפר, הסולטר, דמולישנס. דמולישנס הולך להיות לו סוג של שריון כזה, כמו של ניטרול פצצות. אתם יודעים, הדברים שאתם מכירים, אולי פחות מכירים את זה מ-Call of Duty, שם זה היה ג'אגרנאוט, משהו כזה. אבל פה זה הולך להיות בחור מדלטה פורס, ככה שזה לא איזה חרטה מונפצת כזאתי. בוא נגיד לו לילה טוב רק. הוא בטח יגיב בסרטון אחרי זה. אני מפורסם. טוב. Heavy Gunner, אתם מכירים, סוג של סופורט בבטלפילד 3. פוינטמן, זה משהו שעכשיו אני אסביר עליו, זה הדבר הכי טוב שיש. שיחקתי בזה באלפא גם, דרך אגב יש לי את האלפא. מי שרוצה לראות איך זה נראה, הנה זה כאן, זה האלפא ששיחקתי בה, דרך אגב זה הבטא של בטלפילד 3, זה מדל אונור הקודם, זה בטלפילד 3, וזה האגדה שאני הולך לשחק בעוד שבוע. בכל מקרה, פוינטמן זה קלאס שבעצם נותן לך לפתוח כל מיני אפשרויות לשחקן שלך. כל קלאס, שוב פעם, יש לו עץ התפתחות שונה, אבל הפוינטמן יש לו אפשרות כזאת, שהוא בעצם, יש לו 3 שניות, יש לו כמו thermal vision, זה נקרא, שבעצם אתה יכול לראות ל3 שניות הבזקים של איפה האנשים נמצאים. זאת אומרת, אפשר לקרוא לזה סוג של וולאק, אבל זה לא באמת וולאק, כי אתה לא רואה את הבן אדם מפוזז, אתה רואה אותו למאית השנייה וזהו, כאילו, ואז אתה צריך לנחש לאן הוא הולך, איפה הוא יהיה, וזה, יש בזה ממד טקטי. והנשקים שהוא משתמש בהם זה בעיקר סאב-משין גאנס, אתם יודעים מה שאתם מכירים, PDW מבטלפילד, הנשקים הקלים, כל מיני MP7, PP19, דברים כאלה. סליחה, התבלבלתי, כל מה שאמרתי עכשיו זה הספק-אופס. הפוינטמן זה בחור שהוא יותר, יש לו רימונים, יש לו רימוני הלם, כל מיני דברים כאלה. בחור יותר כבד, דומה קצת לאסולטר, אבל טיפה יותר קל, נקרא לזה.
שנעבור לאיוורדס, שבעצם נפתחו כל מיני מדליות, החגיגה, אתם מכירים את כל זה כבר. פה יש weapon spins, שזה בעצם סוג של weapon dog tags כאלה. שוב פעם, זה הכל מוכר, הכל ידוע. ריבונים, שתקבלו כל ראונד בעצם, שתשחקו. וזהו, עכשיו weapons. עכשיו, פה זה מאוד מעניין. כמות הנשקים במשחק הזה די ידהימה אותי. יש פה נשקים שאפילו לא ראיתי בשום משחק, אפילו לא בבטלפילד, כאילו אני אראה לכם ככה באופן כללי, וזה הנשקים שיש עד עכשיו. זאת אומרת, יש פה לא יודע, EBR, HK, LARU, OBR, HK, G3, DOM4, V1, HK416, what the fuck, כאילו, שוטגן אחי, בלי כלום, זה, איזה יופי. פאקינג טומהוק, כן, זאת אומרת, נוכל לתת אחד לשני טומהוקים בראש, אני מניח שלקיחת דוגדגים לא תהיה פה, אבל אני עדיין לא יודע, יכול להיות שכן, אני מניח שזה איזה שוק של מוקש, אני לא יודע, רימון אלם כמובן, שוב פעם, הכל ידוע ומוכר, כל מיני נשקים, כן, בסך הכל יש הרבה נשקים, זאת אומרת, לא יהיה משעמם, יש הרבה מה לפתוח, כולל התפתחויות לשחקנים, ככה שהכל סבבה. עכשיו, סוגי הסקינים שיש, זה באמת מטורף, כאילו, כמות הסקינים במשחק הזה היא פשוט מפחידה. ראיתי פה סקינים שהם נראים די דומים, נגיד זה וזה, כאילו, זה בקטנה שונה, יש טיפה אולי צבע שונה, או איזה חרטה, נגיד זה נראה כאילו, what the fuck, מאיפה דפקו אותך, כאילו, נגיד זה... Canadian JTF 2, אני יודע מה זה JTF. JTF זה Joint Task Force 2, שזה בעצם יחידה ממש מטורפת. תראו את הציוד שלו, איך הוא נראה, ותראה את ה-ROKN UDT, שזה Republic of North Korea. אני, אם אני לא טועה. בעצם הוא נראה כמו, לא יודע, אני לא אגיד את המילה אפילו. הוא פשוט נראה כמו איזה דחליל מסריח. אבל בכל מקרה, יש פה מלא סקינים, מלא דבר, what the fuck, יש לו דלי על הראש. דפקו אותו. לא משנה. הכי מגניב זה זה לפי דעתי. USOGA Spec Ops. יצא לי לשחק איתו באלפא גם, אז זה קלאס חזק בטירוף. אני חושב שזה הולך להיות אחד הקלאסים החרושים יותר במשחק, אבל שוב פעם, הכל נשאר לראות. יש פה את כל היחידות, כל הזה. אתם יודעים, רגיל. וואו, דפקו את השוודי עם רופא, עם רובה ורוד. איזה גייז. טוב, בסדר, לא משנה. Game Activity, טוב, זהו. כרגע אין שום דבר, כי עוד לא שיחקתי. אבל, מה רציתי להראות לכם שזה ממש מעניין לראות? Nations, מה זה בעצם אומר? זאת אומרת, יש לכם פה את הגלובוס הזה, אוקיי? שבעצם בגלובוס הזה, שנייה, אני אגלול למטה שנוכל לראות את הכל. אוקיי, בגלובוס הזה אתם בעצם רואים את כל המדינות, אתם יכולים ללחוץ על כל מדינה, נניח עכשיו אני אמצא את ישראל, אופה, אני יודע גיאוגרפיה, אז אני יודע שזה ישראל. ו... אנחנו מקום 17 כרגע בעולם, זאת אומרת, הסיבה שאנחנו מקום 17 ויש בכלל דירוגים, זה בגלל שכל מדינה, בעצם, כל יום אתה מקבל 5 טוקנים, שאתה צריך לזרוק אותם, אתה לא חייב לזרוק אותם, אבל מומלץ כאילו שתזרוק אותם, אם אתה רוצה לתמוך במדינה שלך, אז אתה זורק אותם לתוך הקופה המדינה, של המדינה, ובעצם ככה המדינה עולה בדרגות, אתם רואים, זה הטוקנים פה, ופה רשום כמה אנשים תרמו את הטוקנים האלה, זאת אומרת... אפשר לראות כבר. נגיד בג'מייקה יש בן אדם אחד שהשיג 110 טוקנים. כאילו מישהו ממש טוב כנראה. אירלנד גם מככבת, וייטנאם, what the fuck, וייטנאם. כן, ואנחנו שוב פעם, מקום 17, אני שוב פעם חושב שאנחנו נצליח להתעלות על עצמנו ולהגיע לטופ. אבל שוב פעם, זה דבר שנראה ואני מאמין ש... בהמשך אני אגיע לאיך נעשה את זה ומה צריך לעשות בשביל זה. יש מה לעשות, אוקיי? אני אתן לכם את כל הפתרונות עוד מעט. אבל זהו, כאילו בעיקרון אמור להיות לכם פה כמה טוקנים יש לכם. כל משחק שאתם עושים, כל ניצחון בראונד, דברים כאלה, אתם מקבלים טוקנים וישר לקופה, עולים בדרגות, ישראל בטופ 10, זה חייב לקרות. אני מאמין שאנחנו יכולים לעשות את זה. עכשיו, שוב פעם, זה, דיברנו על זה, כל החגיגה פה ידועה. אוקיי, אז מה בעצם אנחנו יכולים... דרך אגב, יש, סליחה שאני ככה קוטע, יש פלטון, אנחנו לא יכולים עדיין לשנות את הסמל שלנו למשהו מיוחד, לתמונה משלנו, כי עדיין אין קומבינה לזה, אבל כרגע זה
קבוצה, מי שמכם יש לו את המשחק, מוזמן בחום להצטרף, למה אנחנו שתי אנשים, אני מרגיש נטוש, אני ו-X versus, שוב פעם, מרגיש נטוש קצת, אני והוא, אז בואו תצטרפו אלינו, זה הקבוצה gaming.com, מכירים כמו בבטלפילד, אותו דבר, פשוט במדל אומנו. עכשיו, רציתי לעבור איתכם על מה בעצם אנחנו יכולים לעשות בשביל לקדם את זה. אז ככה, בתיאור של הסרטון הזה, אוקיי, יהיה קישור לפורום ב-FXP בעצם שבו מציעים פורומים. אני הצעתי שם פורום, Medal of Honor Warfight. עכשיו, אני מבקש מכם, אני מתחנן מכם, גם אם לא באמת אכפת לכם עם Medal of Honor Warfighter, באמת, אני מקווה שעם כל הזמן הזה שעזרתי לכם וכל הזמן הזה שבאמת, יש בינינו איזשהו, אתם יודעים, חברות כזאת. אז בואו תעזרו לי, תעזרו לנו, תעזרו לקהילה הישראלית. אנחנו רוצים שישראל תהיה בטופ 10, נכון? בגלל זה אנחנו צריכים פורום של Medal of Honor Warfighter, כדי שיותר אנשים יכירו את המשחק הזה. אז יש קישור שם של בעצם אשכול שפתחתי. אתם פשוט נכנסים, יש סקר, אתם פשוט לוחצים בעד ותגיבו. אל תגיבו, פשוט תחצו בעד ותצביעו בסקר, וזהו. ברגע שנשיג כמות הצבעות שבאמת הם לא יוכלו להתעלם ממנה, אם יראו שם 200 הצבעות, אז יהיה פורום Medal of Honor Warfighter. יהיה. ובאמת שאני חושב שגם אם לא אכפת לכם המשחק הזה, וגם אם אתם לא רוצים שהוא יהיה, אני מבקש מכם באמת כטובה אישית בשבילי, אני יודע לכם מאוד. אז זהו, זה בעיקרון היה הסרטון להיום. אני מקווה שככה למדתם קצת מהדברים החדשים שיש. אני לא יודע כמה זה עזר לכם באמת, אבל אם עניין אתכם, עכשיו אתם יודעים יותר ממה שידעתם לפני 5 דקות, או כמה שהזמן, או כמה זמן בעצם שהדבר הזה התחיל. וזהו. אני מקווה ששוב פעם, נהנתם, אם אהבתם, אתם יודעים את המקום ללחוץ, אם לא, אני מצטער, אבל בכל מקרה אני מבקש את העזרה שלכם. הלינק למטה, תיכנסו אליו, תצביעו. תודה ולהתראות. You're gaming, Bill.